שונה אלה לוי, שלום, בוקר טוב. בוקר אור. מנכ"לית ארגון רבנים לזכויות אדם. מנכ"ל בעברית. זהו, האמת שאת יודעת, עם העניין של ראש, הפכו לנו את זה לראשת לפני כמה שנים. יש ראשת מפלגה, במקום יושבת ראש שהיה פעם. אין מנכ"לית? זה נשאר מנכ"ל? מנכ"ל זה לא מילה, זה ראשי תיבות. מנהל כללי או מנהלת כללית. בכל מקרה זה הסיומת לא רלוונטית. טוב, אז נשאר עם מנכ"ל לפני לאקדמיה שתמצא איזה הטיה לאישה בעניין הזה. כן. תני לנו שתי מילים על הארגון שלכם לטובת מי שלא מכיר אותו. שומרי משפט, רבנים למען זכויות האדם, ארגון בו חברים למעלה מ-140 רבנים מכל הזרמים בארץ. הארגון פועל מזה למעלה מ-25 שנים לקידום זכויות האדם לאור היהדות. שזה אומר? קצת ככה מילים גבוהות כאלה, את יודעת. לא, ממש לא. צמוד קרקע לגמרי. אנחנו פועלים לקידום זכויות האדם בארץ. זה מה שמעניין אותנו, דמותה של המדינה, דמותה המוסרית של המדינה, ועל זה קיבלנו הרבה פרסים, מערכות שבחים לאורך כל השנים. אנחנו רואים הרבה פעמים את הפעילות שלכם ביהודה ושומרון, ועכשיו אתם בסוג של עימות או ויכוח, או איך תקראי לזה מול רשות המיסים, ספרי לנו את הרקע לעניין הזה. אני אתן קודם את הנפשות הפועלות. לא, בוא קודם נלך על עיקר הסוגיה. כן. ארגון שאינו למטרות, שאינו למטרת רווח, מלכר, הוא, בקרה שלנו אנחנו מלכר ועמותה, הוא ארגון שיש לו פעילות שתורמים לתורמים פרטיים, קרנות, תורמים ממשלתיים, ומס הכנסה יכול להמליץ לאפשר לתורמים לקבל זיכוי במס בעבור התרומות שלהם לארגונים. יש ארגונים שמקבלים את הדבר הזה, סעיף 46 במס הכנסה, ככה זה נקרא, ויש ארגונים שלא. אנחנו הגשנו בקשה וזה תחילת הסיפור. עכשיו מי הדמויות בסיפור? זה שומרי משפט, רבנים למען זכויות האדם, הארגון הוותיק שדיברנו עליו ושאותו אני מייצגת כמנכ"ל שלו כרגע. הארגון הוא ארגון אידיאולוגי, מונע מחשיבה יהודית, ארגון שחברים בו רבנים, אוקיי? זו המוטיבציה המרכזית שלו. ואנחנו מדברים על ערכים, על תפיסת עולם, על כל החבילה שיכולה לבוא בהקשר כזה. כן. אנחנו לצורך 46, השלב הראשון זה אתה נמדד במס הכנסה. מס הכנסה, כמו שאנחנו יודעים, זה גוף שעסוק בגבייה של מס הכנסה. ישנם חוקים, התפקיד שלהם לחשב מס הכנסה ולגבות. אוקיי? הגשנו את כל הדפסים הנכונים. מיותר לציין שאנחנו ארגון שקיף, פתוח, עם דוחות רואי חשבון. הכל נקי ומסודר, ולמרות את רשות המיסים אמרו לכם לא תקבלו פטור לפי סעיף 46, למה? לטובת, כי אנחנו לא, מבחינתם לא פועלים לטובת תושבי ישראל. ולטובת, כמו שאתה ואני יודעים, זו הגדרה מאוד ערכית, זו לא הגדרה כספית. כלומר, מס הכנסה, שהוא גוף שאמור לבדוק את ההתנהלות הכספית שלי, מדבר איתי על ערכים, על תפיסת עולם. רק כדי להבהיר, כשרשות המיסים אומרת שחלק מהפעילות של הארגון שלכם איננה לטובת תושבי ישראל, הכוונה שלהם היא כמובן, אני מניח לטובת פלסטינים, נכון? אני לא יודעת מה הכוונה שלהם. אני מניח. בשביל זה צריך לעזוב, בשביל זה אתה צריך להעלות את הפקיד מס הכנסה שהחליט... האמת שרצינו וזה לא הלך. אני בטוחה שזה לא הלך. כי קצת קשה לפקיד מס להסביר ערכים שהוא יוצא נגדם, מטעמים שאני לא מבינה אותם. מה את אומרת? יש לך את הזו היבט פוליטי? בוא נגיד ככה, היבט כלכלי אין לה. אוקיי? המדידה הכספית לא נעשתה כמו שצריך, כי הנה הייתה נעשית כמו שצריך, אז מס הכנסה שהוא בעצם השלב הראשון בכל הפרוצדורה הזו, היה מעביר אותנו. יש עוד אישור של הכנסת, יש עוד ועדה, זה סיפור, יש, כל ההתקשקשות עם הערכים ותפיסת עולם היא בשלבים הרבה יותר גבוהים. ולכן אני שואל אם לדעתך שמים לכם רגליים, כי אתם ארגון עם זהות פוליטית. אני לא חושבת שהמערכת היא דמונית, ובכל מקום שאני הולכת ישימו לי רגליים בגלל השקפה פוליטית, וגם שומרי משפט זה לא ארגון פוליטי, זה ארגון שמונה תיאולוגית, מדובר ברבנים. זה לא שאנחנו באים ואומרים יש לנו פתרון, ואנחנו מחזיקים בכיס את הפתרון להמשך
לפתרון והבאת שלום לאזור. לא, אנחנו פועלים לקידום זכויות האדם בארץ, נקודה. כן, אני מנסה לחשוב, את יודעת, אלה, על הנימוק הזה של רשות המסים, ולבחון אם אין בו איזשהו היגיון. כי המדינה אומרת בעצם, אני מוכנה לבוא לקראת ארגון שפועל לטובת אזרחי המדינה, כדי לתת לו הקלות במס, ולא מוכנה לבוא לקראת ארגון שפועל לטובת אנשים אחרים, ולא משנה כרגע אם הם שוודים אוהבי ישראל, פלסטינים אוכרי ישראל, או להפך. יש בזה היגיון כלשהו, לא? אתה אומר לי בעצם שפלסטינים שחיים תחת שלטון ישראלי באזור C, הם כמו שוודים. זה מה שאתה אומר לי? כן. אני אומר שרשות המסים אומרת את זה, ואני תוהה אם אין בזה בצדק. אני לא חושבת שאנחנו שולטים לשוודיה. אבל הם לא אזרחי ישראל. באזור C. כן, אבל אנחנו לא עוסקים כאן בשאלה... ההגדרה היא לא אזרחית, ההגדרה היא תושבים. לא, אבל כשאת הולכת למקום של... כשאת הולכת למקום של שליטה, את הולכת עכשיו לסוגיה פוליטית-מדינית, ומזה אמר לי שאת רוצה... ממש לא, אני לא שם. לא, אבל רשות המסים הרי לא בודקת סוגיות כאלה, היא בודקת סוגיות של מס, והקלת במס היא מוכנה לתת לטובת תושבי ואזרחי מדינת ישראל, והיא אומרת לכם, יכול להיות שאתם עושים עבודה נפלאה עבורם, ויכול להיות שצריך לעשות אותה, והיא עבודה של זכויות אדם, אבל אם לא, הכסף הזה, או ההקלות האלה, או ההטבה הזו, לא מגיעה לאזרחי מדינת ישראל, ולכן אנחנו אומרים לך לא. אז אני אומרת לך שכן, והמדידה שאתה מדבר עליה היא מדידה שאינה מדידה של מיסים, אלא מדידה שאינה רלוונטית. כי מה? אוקיי? היא לא מדידה רלוונטית. אני אומרת לך שכל הפעילות של שומרי משפט היא לטובת כל תושבי מדינת ישראל, עם כל ההשלכות שאפשר לדמיין בעניין הזה, סימן קריאה. לא יכול להיות שברמת ההתקשקשות הכספית של אנשים, שמה שהם יודעים זה חשבונאות וכלכלה, יגידו לי אם אני לטובה או לא לטובה, כשאין לזה הסבר כספי. זה לא מלווה בהסבר כספי, באיזשהו תחשיב. אבל הסבירו לכם את... אבל הטיעון הזה שציינתי הוא הרי לא טיעון שלי, אני קראתי אותו בכתבה של אור קשתי בארץ, צריך להגיד, שסיפר את הסיפור הזה שלכם, כתגובת רשות המסים. היא אומרת, הפעילות שלכם בחלקה היא לא לטובת אזרחי ישראל. מה זה לא לטובת? אני אומרת לך שכן. ויכול להיות, יכול להיות ש-99% מאזרחי מדינת ישראל, מאזרחי מדינת ישראל, יחשבו בדיוק כמוני שאני פועלת מאוד לטובת מדינת ישראל. אז אני אשאל אותך ש... המדידה הזאת היא לא רלוונטית למדידה כספית של רשות מס. ברור. זה לא... אנחנו ארגון ערכי, ארגון עם תפיסת עולם, ארגון שמקדם זכויות אדם במדינה הזו, ולא יכול להיות שפקיד מס יגיד לי שאני עובדת לא לטובת מדינת ישראל. ברור, העמדה הזו שלך ברורה, ודווקא על רקע העמדה הזו עכשיו אני רוצה לשאול אותך כדי שנבין אם יש פה אפליה או לא, את מכירה עוד ארגונים שעושים עבודה כמו שלכם, מקבילה לשלכם, וכן קיבלו? וכן קיבלו מה, 46? כן. לא יודעת, לא חופרת לארגונים אחרים, לא, אני מקווה מאוד שיש כאלה. זאת תהיה האפשרות למדוד עם הטענה שלכם, ואת ככה לא בדיוק רוצה להגיד אותה, אבל יש טענה ודאי, כך ראיתי בכתבה לפחות, שיש פה עניין פוליטי, כך נוכל לבדוק את זה, אם יש מישהו שעומד באותם קריטריונים. אתה לחפש מקבילות. ודאי. אני יכולה להבטיח לך לחפש ולחזור אליך עם תשובה מסודרת יותר. את יודעת מה? ואז נעלה אותך ונמשיך את השיחה בהחלט, כי זה מאוד מעניין. איילה לוי, אני מאוד מאוד מודה לך, מנכ"לית שומרי משפט, מנכ"לית אגב, קיבלתי הערה, האקדמיה ללשון עברית אומרת לא מנכ"ל, אלא מנכ"לית במקרה שמדובר על אישה. אז הנה לימדת אותי משהו על הבוקר. למדנו מה זה. תודה רבה לך. רבנים למען זכויות אדם. שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם. תודה רבה לך, להתראות. יום טוב.